אז אז מותר בת כמה את? בת כמה אני נראית? או, הנה, סקנה שחשת צעירה. בסדר, בת כמה היא נראית לכם? הם לא מבינים בבנות. רגע, את נראית בת? לא, תחמי. 18. לא, בת 27. וואי, קרובה, 26. 26, איזה, תנו לה כפיים, חבר'ה. טוב, עכשיו רגע שנייה, סבטלנה. באמת כאילו אני מרגישה כאילו אני מדברת עם המנקה שלי. לא, אני לא יכולה לדבר ברצינות שאני קוראת למישהי סבטלנה. מה? לא, עבדו עלייך במשרד הקליטה זה משהו. ממי, סבטלנה מקסימום זה אורה. נכון? אז למה מאיה? לא, שיקרתי מקודם. אה, מאיה זה, ששש, מאיה זה השם של הלקוחות. בסדר? בואי ונתקדם טיפה. רגע, אז מאיה, ככה את מקבלת את הלקוחות? רגע, את חלק מהקהילה? לא. לא, או לא החלטית. אני חלק מהקהילה מהקטע שאני אוהבת זין. אופה, נו לגבי! יש פה, רגע, חוקי סבטלנה. תעשי בינתיים פנלים. יש פה... מה זה? זה אני... מה זה מתאימה לנגות הבית של ציונה? יש לה בית מהבית. רגע. לא ראינו, בנרי. שקט. יש פה עוד מישהי, היא אומרת שהיא חלק מהקהילה כי היא חובבת זין. יש פה עוד מישהי שחובבת זין? ג'ניפר, את אני יודעת, את לא צריכה להצביע כל כך חזק. מה? דלשמטי, את חובבת זין, או את חבל שהוא לא חובב אותך? חובב, סליחה. חמודה. איך אתם... את אוהבת סכסוכים. חמודה. לא ראיתי אותך כי יש אמור, אבל אם הייתי יודעת שאת פה, אני לא הייתי אומרת את האמת. מה? חמודה. בגלל זה אני בחושך. בחושך. וסבטלנה חיה בחושך. סבטלנה? מה זה? זה יעידו אחרת. זה נראה לפי זה כאילו את חובבת קורס. אבל... אוקיי. סבטלנה, תנו כפיים לסבטלנה. את מוזמנת ללכת לבר ולקנות דרינק על חשבונך. אוקיי.